יואב זיתון, כתבנו הצבאי, שלום לך. שלום, בוקר טוב. כן, וגם הבוקר הזה תקרית. כן, ממש לפני כמחצית השעה, אפילו קצת פחות, מחבל מגיע לגדר הגבול בצפון הרצועה, מזוהה על ידי תצפית של צה"ל, כוח מחטיבת הצנחנים שאחראי על הגזרה, קופץ לנקודה, מזהה אותו גם בעין, ואז אותו מחבל משליך לעבר הגדר, ממש על הגדר, רימוני רסס שהיו ברשותו. הרימונים לא מתפוצצים, כך שאין נפגעים בצד הישראלי באירוע הזה. הכוח מיד פותח לעברו באש ופוגע בו, ובבדיקה מאוחרת עליו, לאחר שהוא זוכה מסוגיית מטען החבלה, נמצא על גופו גם סכין ומספר קאטרים שאיתם הוא ניסה לקרוע את הגדר ולחזור לשטח ישראל. כאמור, הוא הובא לחקירה, אין נפגעים באירוע הזה, אבל תקרית בהחלט חריגה, אחרי בסך הכל חצי ממש של שקט מאז הפסקת האש אתמול אחר הצהריים. זו תקרית, יואב, שיכולה לשנות משהו בשקט תמורת שקט שעליו החליט הקבינט אתמול? לא, מהטעם הפשוט קודם כל שאותו פלסטיני, בין אם הוא מישהו שעשה את זה ביוזמתו, ובין אם הוא פעיל חמאס, לא נהרג באירוע הזה, והוא בחיים והוא עבר לחקירה, למרות הפגיעה בו על ידי כוח צה"ל, כך שלא צפויה איזושהי פעולת נקמה או תגובה של חמאס בצד השני לאירוע הזה, אבל בפיקוד הדרום היו הערכות אתמול בערב שהפסקת האש הזו לא תביא לשקט בהכרח בגבול, ומחאות הגדר או הפרות הסדר האלימות בגדר, כולל אירועים של לפחות בלוני תבערה, אולי גם בלוני נפץ, עשויים לחזור אפילו אולי כבר בימים הקרובים, בסוף השבוע הקרוב, אמנם במינונים נמוכים יותר בגלל אותה הסדרה, אבל זה לא משהו שיעלם מהנוף אותן תקריות גדר והפרות סדר אלימות לאורך גבול המשפחה. ובכל זאת צריך לזכור, יואב, לפי הדיווחים, לפי אינדיקציות שקיבלנו מישיבת הקבינט, כל ראשי המערכת הביטחונית תמכו בהסכם הזה אתמול שהתגבש במתווה. בהחלט, והתמיכה שלהם הייתה נקודתית, מקומית, בסיום ההסלמה הזו ובהפסקת האש, בגלל שהם ראו את התמונה הגדולה יותר, והתמיכה הגדולה יותר שלהם היא באותה הסדרה שנחתמה בין ישראל לחמאס בתיווכים בינלאומיים, והגישה הקבועה של הצבא הייתה לתמוך בהסדרה הזאת, להבין שזו אותה הסדרה שאפשר לקבל גם אחרי שבועות ארוכים של מלחמה או של מבצע קרקעי בתוך רצועת עזה, ולכן בצמרת צה"ל תמכו לאורך כל הדרך בהסדרה הזו כבר חודשים ארוכים מול הדרג המדיני, כך שאין מה להתפלא שגם אתמול בהפסקת האש המקומית הנקודתית מהעצמה שפרצה ביומיים האחרונים, גם הפעם הצבא תמך. כן, יואב זיתון, כתבנו הצבאי, תודה רבה לך בשלב הזה, אנחנו כמובן נשוב אליך לעדכונים נוספים בהמשך המשדר הזה, תודה רבה. תודה. ועכשיו איתנו, גם בקשר לזה, כתבתנו הפוליטית, מורן אזולאי, בוקר טוב מורן. בוקר טוב. טוב, ושר הביטחון אביגדור ליברמן, כמו שפתחנו ואמרנו, יכנס את סיעתו בשעה 12 ולאחר מכן בשעה 1, ימסור איזושהי הודעה שמוגדרת דרמטית, מה אנחנו יכולים להגיד על זה? כן, באופן עקרוני מדובר באמת בהודעה חריגה, כיוון שהיום לא אמורה הייתה להתכנס שום ישיבת סיעה, ובטח לא להימסר גם הודעה לתקשורת. אני מזכירה גם שליברמן בימים האחרונים שומר על דממה, כלומר, לא מדבר ולא נותן הצהרות, לא בהקשר של ירושלים, בבחירות, גם כשהיה לו אינטרס לעשות את זה, ולא בהקשר של החזית הדרומית ומה שקורה בעזה. ולכן במובנים רבים ההודעה הזאת שלו היא מעניינת. בדרך כלל כשהוא מכנס מסיבות עיתונאים לא מתוכננות, הוא מוסר איזה שהן הודעות מאוד מאוד דרמטיות, ולכן יש איזושהי דריכות במערכת הפוליטית, גם בגלל התזמון מה שקורה בעזה, וגם בגלל תחנת הזמן הפוליטית. אנחנו יודעים שאנחנו נמצאים זמן קצר אולי לפני מערכת בחירות, לפני אופציה של פיזור הכנסת, ולכן במובן הזה ההודעה הזאת היא מאוד מעניינת, ונמתין לראות מה הוא אומר. כן, צריך להגיד, אנחנו בינתיים כמובן עוסקים כאן בספקולציות מורן, אבל אם שר הביטחון אכן מממש את האיום שלו, מתפטר עכשיו, יש לו איזשהו קלף לקראת בחירות קרובות. כן, נכון, אני לא יודעת לומר שזה מה שהוא הולך להגיד, אני לא יודעת לרמוד בכלל מה הוא הולך לומר, אני כן יודעת שאם במקרה יקרה הדבר הזה, אז כמובן שזה קלף להגיע איתו לציבור. אני מזכירה לכם שאתמול הייתה איזושהי מחלוקת
די חריפה, אפשר להגדיר אותה עם לשכת ראש הממשלה. אני לא יודעת לומר שהם אלה שתדרכו נגדו, אבל יצא איזשהו תדרוך לפי ליברמן כביכול מסכים להפסקת אש. הוא כמובן הוציא מיד הכחשה ואמר שמדובר בפייק ניוז. יצא איזשהו תדרוך אחר מטעמו, וכל ההתנהלות הזאת, גם בקבינט וגם המצב הפוליטי הרגיש והנפיץ וגם נקודת הזמן הזו שאנחנו נמצאים בה, הכל ביחד מבשר שההודעה שלו הולכת להיות מעניינת. אני לא יודעת להגיד מה היא תהיה. והמערכת הפוליטית דרוכה הבוקר. בהחלט. כן, טוב, מורן אזולאי, גם את כמובן תמשיכי ותוסיפי לנו עדכונים בשעות הקרובות, ככל שהפרטים יחלו להתבהר לקראת השעה אחת. תודה רבה, מורן. כן, וכאמור, הקבינט החליט אתמול על מתווה שקט תמורת שקט. לפי מה שאנחנו יודעים, פייק ניוז או לא פייק ניוז, כל השרים תמכו בהחלטה הזאת, או לפחות לא הביעו התנגדות משמעותית. כך אנחנו למדים. התושבים פחות מרוצים, התושבים בעוטף עזה. אתמול נרשמו הפגנות בסדרות באזורים נוספים, וגם הבוקר הזה בחרם שלום יש מחאה. רועי רובינשטיין כתבנו, אתה נמצא שם. שלום חברים מכרם שלום, כן, כמו שאמרתם, בסביבות שעה 5 בבוקר התחילה מחאה פה, בערך קילומטר מכרם שלום, פה איפה שאנחנו עומדים. כפי שאתם רואים, המחאה הזו הייתה עברת צמיגים, היו פה בערך 50 אנשים עם דגלי ישראל. המחאה נגמרה, כפי שאתם רואים, המסעיות פה מאחוריי עוברות אל הצד השני כרגע, והכל שב אל חנו לפני כל האירוע הזה פה בעוטף עזה. צריך להגיד, רועי, אתה גם הסתובבת בימים האחרונים בעוטף עזה, גם במהלך יום הקרב, יממת הקרב, וגם אחר כך אתמול דיברת עם כל מיני תושבים. מה אתה שומע מהם? אנחנו שומעים את מה ששמענו גם, אנחנו שומעים היום בבוקר, מה ששמענו גם אתמול אחר הצהריים, כשנכנסה הפסקת האש לתוקף. אנשים שמחים מהפסקת האש איפשהו, כי הם שמחים לצאת מהממדים ולהתעברר קצת, אבל הם לא מרוצים מהפסקת האש. הם אומרים שפשוט מאוד הם יחכו לסבב הבא שיגיע עוד כמה שבועות, כי הם לא רואים איזה פתרון באופק לכל מה שקורה פה בעוטף. אוקיי, כתבנו רובינשטיין, אתה תוסיף ותעדכן ותשמיע לנו קולות נוספים מהאזור הזה.